רוחני? אני זה החלק הרוחני. ויש לך שניים וכאילו כל אחד לוקח עליך בעלות? לא הבנתי. לא, יש שני חלקים. שני חלקים. שני דברים. משהו גשמי ומשהו רוחני. מה זה גשמי ומה זה רוחני? תסביר לי. המסר. מה ההבדל בין גשמי לרוחני? גשמי ניתן למישוש, לשקילה, לחוש. אוקיי, ורוחני? רוחני לא ניתן לחוש. אז איך אתה יודע שהוא קיים? מתוך הבנה, מתוך השכל. אוקיי, אז הוא ניתן באמצעות החושים לראות אותו, והוא לא. אבל שניהם ניתן לדעת על קיומם. באמצעות השכל, נראה. כן, כן. אוקיי, אז? מה קורה אחרי שהגוף מת? למי? לחלק הרוחני. זה... אז קודם כל, אתה שואל שואל עליך, או אתה שואל מישהו אחר בעיקרון? לא, אני, החלק הרוחני. החלק שלי. זאת אומרת, לא החלק שלי, אלא... אם אתה זה הרכבה של שני חלקים, ושני החלקים מתפרקים, אז אתה בכל מקרה לא קיים יותר. נשאר החלק הרוחני. אם אתה, אם פלאפון זה הרכבה של הרבה חלקים, ואני אפרק את כל החלקים לחלקים נפרדים, מה קורה לפלאפון? נעלם. אין יותר פלאפון. נכון. אז אם אתה הרכבה של הרבה חלקים בבת אחת, אתה שווה סך כל החלקים. אז אם החלקים לא יהיו אחד עד השני, אז לא יהיה אתה. לא יהיה אני, אבל יהיה איזשהו חלק... יקרה לך מה שיקרה לשולחן אחרי שיפרקו אותו. מה קורה לשולחן אחרי שמפרקים אותו? נשארים החלקים. זה שולחן מפורק או אין שולחן? לא. חוק שימור אנרגיה. מה קורה לשולחן אחרי שמפרקים אותו? מפורק. אבל השולחן כשולחן, מה איתו? לא יהיה קיים. אוקיי, אז אתה לא תהיה קיים. אבל שאלה, מה זה העניין של הקיימות הזו? המכה עמוד, שהשולחן קיים, אתה מבין מה זה אומר? כן. מה זה עניין של הקיימות הזאת? אני אסביר מה אני חושב. נו? אדם זה לא הגוף שלו. על מי אתה מדבר? על מי אתה מדבר עכשיו? אלא. חברת לבני אדם, אתה. אני מנסה, כנראה שאני... אתה זה לא הגוף שלך? אני כן, אני זה לא הגוף שלך. למה אתה דואג לו כל כך אם זה לא אתה? אתה דואג למישהו זר. יכול להיות. נו? יכול להיות שה... זאת אומרת, אתה בכלל יכול להתפטר. למה לך לעבוד כל כך כזה בשביל מישהו שהוא לא אתה? עכשיו בהיגיון. תראה, זה כמו שיש שכל ומשהו... איך אני אסביר את זה? יש תודעה, ויש משהו שקשור לתודעה. אני מסתכל על עצמי, אני מנסה... נסח את זה אחרת. כשאני מסתכל בתוכי, אז אני רואה שיש חלק שחושב, חלק שמפעיל את הפיזיקה. אוקיי. ואני נוטה להגיד שיותר החלק החושב, החלק המדמיין, הוא זה אני. החלק הזה, זה למעשה אני. אבל גם מי שמבצע את הפעולה הוא אתה, לא? הוא עושה, הוא משתמש בגוף כדי לעשות דברים... משתמש בגוף זה לא אתה? אתה אומר, אני משתמש בפטיש לדפוק מסמר לקיר. אני לא הפטיש, נכון? כן. אבל מי דפק את המסמר לקיר? אתה. כן. אתה שלחת את הגוף לבצע את הפעולה, או אתה ביצעת את הפעולה? אני שולח את הגוף לבצע את הפעולה. הגוף זה לא אתה? הגוף לא אני. הגוף לא אני. אז מה אתה קשור אליו בכלל? מה אכפת לך, מה קורה? לא יודע, איכשהו הגוף הזה נקשר אליי. מה יקרה איתך? אם אנחנו ניקח פטיש, אם אתה נגיד תדפוק מסמר עם פטיש, אחר כך ניקח את הפטיש ונשרוף אותו באש, מה יקרה איתך? יקרה לך משהו? לפטיש. לך יקרה משהו? לא. אז מה אכפת לך, אז למה אתה חושב שיקרה לך משהו שונה אם לא יהיה לך גוף? לא יקרה לי משהו שונה. שאלת מה יקרה לי, מה יכול לקרות לך? אין גוף, אותו דבר בלי גוף. יפה, אז מה אחרי זה קורה? אז נשארתי אני אחרי שהגוף מת. מה קורה אחרי זה? מה יכול לקרות? מה זאת אומרת? מה קורה אחרי זה? זה מה... רגע, יש לי שאלה, רגע שנייה. מה קורה בעוד שעה, אתה יודע? לא. אז מה אתה יודע, מה אתה שואל מה יקרה אחרי שתמות? אני שואל אדם ש... מה יכול לקרות? לא, מה יכול לקרות? מה יכול לקרות? אני אומר, הרי אתה לא יודע מה יקרה בעוד שעה. אתה שואל אותי, מה יקרה אחרי שתמות? מה ההבדל? כאילו, גם אתה לא יודע מה יקרה בעוד שעה, ואתה גם לא יודע מה יקרה אחרי שתמות. מה יכול לקרות? יקרה משהו, מה יקרה? יקרה משהו. השאלה אם אתה יודע... אני לא יודע גם מה יקרה איתך בעוד דקה. אתה רוצה שאני אגיד לך מה יקרה אחרי שתמות? אני
אתה יודע מה יקרה לך בעוד דקה? אבל למה אתה שואל מה יקרה אחרי שתמות? למה שואל, תשאל אותי מה יקרה, אני רוצה לדעת מה יקרה לי מחר. אתה יודע, זה יותר מעניין לדעת מה יקרה לך מחר, מאשר מה יקרה לך אחרי שתמות. אחרי שתמות עוד הרבה זמן. למה אני שואל את השאלה הזו בעצם? למה באמת? שאלה מעניינת. כן, כי אני שומע... אתה רוצה להתכונן. מה יקרה מחר? אתה גם צריך להתכונן. נכון, אבל שאלה טובה. אבל השאלה אם אתה יודע... לא משנה אם אתה יודע. אבל איזה תשובה אתה רוצה? אתה רוצה פרטים? איפה אתה גור? מה אתה עושה? איזה תשובה אתה רוצה? אבל זה אנחנו גם לא יודעים מה יקרה מחר. זה נכון. לא. אבל יותר מדברים... למה זה... מסקרן אותי? כן, למה זה מסקרן אותך באמת? בגלל שאנשים אומרים... רגע, זה לא מעניין אותך, זה רק מסקרן אותך? מעניין אותי. סקרנות כזאת, או שזה באמת מעניין אותך? מעניין אותי מאוד. אוקיי. שומע סיפורים על גלגולים וחזרה ל... מה שנקרא, גלגולי נשמות, ונכנסים לגופות אחרים וכו' וכו'. נו. מה האמת שם? אם אתה חושב שאתה זה לא הגוף שלך, ואף על פי כן אתה בקשר עם הגוף שלך, אז ההיגיון אומר שכנראה אחר כך אתה תהיה באיזה גוף אחר, אם זה מה שאתה חושב. מה קורה אחרי שהרכב שלך מתקלקל? לוקח רכב אחר, נכון? אם אתה אומר, אני זה לא הגוף שלי, ואני כרגע בקשר עם הגוף שלי, אז כנראה שאחר כך מתישהו אתה תבוא לעוד גוף אחר. האם זה נכון? למה שזה לא יהיה נכון? אם יש ארבע עונות, מה ההיגיון אומר? שגם בשנה הבאה יהיה ארבע עונות, לא? יכול להיות שלא, אבל יש היגיון שכן, היגיוני שכן, לא? מה יקרה אחרי שיגמר החורף? מה יקרה אחרי שיגמר החורף? אם שאני לא בטוח, אני אומר נכון, זה בקטע. נכון, אולי לא יהיה חורף יותר לעולם. נו, אז? השאלה מה באמת קורה? מה ההסתברות? מה אמור לקרות? מאיזה בחינה? מה זאת אומרת באמת קורה? מה אוכלים? מה שותים? מה אתה רוצה לדעת? לגלגול לתוך גוף אחר. יש אפשרות, מה זה אומר גלגול לתוך גוף אחר? שזה הנשמה, חלק מהנשמה, תבחר לגוף אחר או תיכנס לגוף אחר. ויש אפשרות להיות בלי גוף בכלל? אני מניח שכן, בעבודה שכן, כנראה. תראה, בואו נקצר, בואו נדבר על המחויבים, בסדר? יש רק שתי אפשרויות, או שתדע שאתה קיים או שלא, נכון? בואי נגיד, עכשיו לוקחים מורידים לך את הראש, אין ראש. הרופאים אמרו, הוא מת. קברו אותך. יש שתי אפשרות, קודם כל, או שאתה יודע, או אחר כך שיש משהו בתוך, משהו שיודע שהוא קיים או שלא. לא שאתה ממשיך לדעת שאתה קיים או שלא, עד כאן זה נכון? עד כאן נכון. יפה. עכשיו, מה אתה רוצה, שאני אלך על האופציה שאתה יודע שאתה קיים או שאתה לא יודע שאתה קיים? אני אלך על האופציה שקודם כל קיים. אוקיי. אם אתה יודע שאתה קיים, אז בוודאות של 100%, שאתה מרגיש משהו, שיש לך רצון, חיסרון וכו' וכו', כפי שהסברנו אלף אלפי פעמים. בשביל לדעת שאתה קיים, אתה צריך לדעת שיש משהו שוב, אתה צריך להבדיל בין מה שיש למה שאין, אתה צריך להגיד זה אני, זה לא אני, ואז יש לך חיסרון כלשהו, וכו' וכו' וכו', וכל שאר הסיפורים, כל מה שנכון לפה נכון לשם. למה? מי אמר? אולי זה לא נכון. יכול להיות, אבל אין סיבה לחשוב שזה לא נכון, כי על פי השכל זה הגיוני. אם זה לא, ואם נגיד שמה שהשכל אומר שנכון פה לחיסרון ויתרון לא נכון שם, אז במילה אין משמעות לשכל, אין משמעות לשכל, נגמר הדיון. אוקיי, בהלכה זה נכון. רגע, אז קודם כל, זה כמו תגיד לי, איך אני אמור להתכונן, אני הולך למקום לא ידוע, איך אני אמור להתכונן? תשובה, בוא נבדוק את המהות של הדבר, בסופו של דבר איפה שלא תהיה לך הרצון. יהיה חיסרון, יהיה יתרון, יהיה אמת, יהיה שקר, יהיה דמיון, יהיה זה. איך אני יודע שיהיה את זה? כי אם אתה מודע לעצמך, אז אתה מודע לעצמך. עכשיו תגיד לי, אולי אחרי שאני אמות, אני מודע לעצמי, אבל יהיה מערכת חוקים אחרת. אם יהיה מערכת חוקים אחרת, אז זה לא רלוונטי הדיון. אז כאילו, אז מה אתה רוצה? ומה מערכת החוקים תהיה? לא יודע. לא יודע, לא יודע, כאילו אין לזה משמעות. זה סתם. עכשיו מה שכן, על פי השכל, עוד פעם, או שתהיה קם או שלא, נכון? אם תהיה קם, הבנת את הסיפור? אתה ערוך, אתה מרגיש בטוח? נשאל, אתה מרגיש בטוח? הרי מה האפשרות? נגיד עכשיו הורגים אותך. או שאתה יודע שאתה קיים או שלא, נכון? בוא נלך על אופציה שאתה יודע שאתה קיים. מה יכול לקרות לך? מה כבר יכול לקרות? בוא נגיד שאני קיים אחרי זה. אני נכנס לגוף אחר.
לא, מה אכפת לי גוף אחר? אז לא באתי מגוף אחר. אתה קיים, אתה יודע שאתה קיים? יש הבדל בין להיות קיים עם גוף לבלי גוף? למה? כנראה שלא. איזה הבדל? יש לך תודעה, יש רצון, יש חיסרון, יש פה פעם אתה אומר זה הגוף שלי, פעם אתה אומר זה לא הגוף שלי, בשניהם יש את אותו רצון, אותו חיסרון, כל פעם מחלף את הצורה. מסכים. נו, אז מה זה משנה לך אם אתה נכנס לגוף או לא? לפעמים יש לך, תרצה תיכנס, לא תרצה אל תיכנס, מה זה משנה? בוא נניח שאני נכנס כן לגוף, ואז אני שואל את עצמי, נו, אם זה קרה בעבר, למה אני לא זוכר את כל הדברים שהיו בעבר? אתה לא זוכר? למה אתה חושב שיש לך אופי כזה? למה? שיש לך אופי כזה? זה לא אומר. אני לא זוכר אירועים. אתה חושב שאנשים נולדים עם אותו אופי, אותו תכונות אופי? לא, ודאי שלא. אז אולי זה בגלל שהם זוכרים. אבל אני לא זוכר אירועים. למה כשאתה חולם חלום אתה לא זוכר מה שהיית בחוץ? כשאתה חולם חלום אתה זוכר שמה עשית לפני 5 דקות לפני שנרדמת? לא. איך זה? אבל אם זה קרה, אז איך זה שאתה לא זוכר? אם אני מתעורר מהחלום, אני כן זוכר מה היה. כשאתה מתעורר. כן. אז שתתעורר, תיזכר עוד פעם. יכול להיות שכשתצא מהגוף, תיזכר מה היה לפני, ואז תראה, ואז תירדם עוד פעם, ואז אותו ציבור, ואה, תמשיך. זה שנתת דוגמה אחת על חלום, וזה אומר שכל המקרים נכונים? לא, שאלת איך זה יכול להיות. אתה אמרת, איך זה יכול להיות? נתתי לך סתם דוגמה, לא אמרתי שזה מחויב שזה יהיה ככה. יכולים להיות הרבה דברים. אבל השאלה יותר מעניינת היא, מה המהות של מה שאתה מנסה להבין? מה המהות? מה אתה בעצם מנסה להבין פה בסיפור? מה אתה רוצה לדעת? סקרנות סתם זה לא... סקרנות סתם, יש הרבה דברים מסקרנים. לא מסקרן אותך משהו עכשיו בטלוויזיה? סקרנות סתם. אז יפה, אז יש פה משהו נוסף. רק אל תגיד על טאבי מחשבה, אתה יודע. נו. בוא נניח שכשהגוף יותר, אולי יותר נוח להיות שם במצב שם. להיות חייב. למה שיהיה יותר נוח שם מאשר פה? מה ההבדל? לא יודע. אז תראה, אז אם אתה לא, אז אם אף פעם לא היית פה בשום מפגש, בשום לא הבנת, אז אתה יכול להגיד, אולי שם יותר טוב. אם אתה יודע איך המערכת עובדת, למה ששם יהיה יותר טוב? יש לך רצונות, יש לך תחושות, אותו דבר, מה ההבדל? מה יכול להיות שונה? יכול להיות שמה שיש מערכת חוקים אחרת ו... שמה יש בה? הרבה יותר כיף שמה, ואז... למה שיהיה הרבה יותר כיף? כי מה יש שם? הרצונות מתמלאים יותר מהר? לא, אולי... אז גם נהיה משעמם יותר מהר. אולי אין בכלל רצונות, אולי זה מצב כזה אידילי, שאתה תמיד מרגיש טוב, אולי כדאי לקצר את הדרך ויש... יכול להיות, אבל הבשורה הרעה היא שגם יכול להיות שאתה תמיד מרגיש רע. ש? אם יכול להיות, מצב שבו תמיד מרגישים טוב, אז גם יכול להיות מצב שבו תמיד מרגישים רע. לא, שזה אני שואל, אולי מרגישים כמה טוב. בשביל זה אני עונה, שאם אתה אומר אולי יש שם מערכת חוקים שהיא שונה משלנו, אז אולי גם זה שונה משלנו במובן הרע. אולי יש שם רע שאי אפשר להיפטר ממנו. ברור, יכול להיות, אבל אם אני יודע ששם אני מרגישים טוב... כמו שמישהו, אתה אומר לו, למה לקיים מצוות? הוא אומר לך, כי אחר כך יהיה לך טוב וגן עדן. אתה אומר לו, אבל תקשיב, שיהיה לי טוב, צריך שגם יהיה לי רע, כי אם לא, איך אני אריך את הטוב, וכולי וכולי. אז הוא אומר לך, לא, שם יש טוב שאין לו רע, שזה בלי רע. אתה אומר לו, אבל זה דומה למשהו שאנחנו מכירים פה? הוא אומר לך, לא. אבל זה איך אתה יודע שזה טוב? אולי זה רע. כאילו, אז מה זה אומר? זה אם תשאל את הדתיים, אבל אני שואל אותך, כי אולי יש לך קצת לראות ששם הכל... יש שתי אפשרויות. בוא נתחיל אחד אחורה, אוקיי? לפני או שאתה קם או שלא. בוא נלך עוד אחד אחורה. או שהשכל שלנו יכול לדעת מה קורה שם או שלא, נכון? נתחיל עוד אחד אחורה, נכון? אני אמר בכלל שהשכל צודק, אבל בוא נניח שנאמין שהשכל צודק ונאמין שיש הבדל, עכשיו בוא שהשכל יכול לדעת או שלא. אם השכל לא יכול לדעת מה קורה שם, לא יכול לדעת מה קורה. בהנחה שהוא יכול לדעת מה קורה שם, אז הוא אמור להניח שמה שהוא חושב שהגיוני פה יהיה הגיוני שם. אחרת כאילו מה הוא אמור לעשות, אחרת כאילו אם הוא יניח, אולי קורה שם משהו שאני לא חושב עליו. אז מה אני אמור לעשות עם זה כאילו, מה אני אמור לעשות עם המידע הזה? אז השכל בהנחה שהמוח שלך אומר כרגע לא יכול להיות יתרון בלי חיסרון, לא יכול להיות חיסרון בלי יתרון, לא יכול להיות טוב בלי רע, רע בלי טוב. בהנחה שהשכל שלך מבין את זה והוא מבין שזה מחויב מצד ההיגיון, אז כאילו למה שאני אחשוב שבמקום אחר זה שונה? ואם אתה אומר לא, אולי בכל זאת זה שונה, אז אין משמעות כבר לשאלה, אז אולי שם אתה נשאר חי למרות שאתה מת.
אני אבין שם שאולי נראה יותר טוב שאין הבדל בין יש... תלוי צויר, תלוי צויר, נניח שיש חיים אחרי המוות, נניח, נניח. אבל נניח להגיד שאתה צריך להתכונן למה קורה אחרי המוות. גם נניח, אוקיי? הדרך הכי טובה להתכונן למה קורה אחרי המוות, זה לעבוד, לדעת איך להתמודד עם המכנה המשותף של מה שקורה פה וקורה שם. זאת אומרת, אם נגיד פה יש לך מיומנויות להרוויח כסף, יש לך מיומנויות להשיג מטרות מסוימות, המיומנויות האלה לא יעזרו לך שם. אתה יכול בו באוניברסיטה 20 שנה, תציג דוקטורט בפיזיקה, אבל עכשיו שמה, אני אין לך מה לעשות עם זה, מה אתה עושה עם זה? לעומת זאת, אם אתה תלמד איך עובד הרצון, איך עובד ואיך עובד זה, אז בהנחה שאתה קיים, זה אותו דבר. כאילו, אין סיבה לחשוב אחרת, אם זה אחרת זה לא רלוונטי. אז אם אתה רוצה להתכון ולהגיד, אני רוצה לדעת שגם אחרי שאני מת, אני מסודר. שגם באופציה שיש, אני ממשיך לחיות, שאני ממשיך להיות כאן, רוצה לדעת שאני מסודר, שאני אקבל החלטות נכונות, וכו' וכו'. אז אתה אמור, במקום להתעסק בלרכוש מיומנויות של איך להשיג מטרות שתלויות בגוף, אתה אמור להתמקד באיך להשיג מטרות פנימיות. איך אני גורם לעצמי לרצות המציאות, איך אני גורם לעצמי לראות היתרונות, החסרונות, איך אני שולט בשכל, דברים כאלה. כי בהנחה שתהיה קיים, זה יהיה נכון גם אחרי שתמות. מה אתה חושב? מה? על מה שאמרתי? אני חושב שיש בזה היגיון. וזה מספק אותי. עכשיו, בוא נלך על האופציה שאחרי שתמת. רגע, מה מספק אותך שמה? מספק אותי שאם אני רוצה באמת להתכונן, נניח שאני רוצה להתכונן... לך תדע באמת מי תפגוש. כן. פתאום אבוא אלוהים, אגיד לך, אתה נהיה שם... אתה צריך להתכונן. אתה צריך לדעת מה תגיד. שפות גם. נכון. אז כדאי לי להתכונן במובן כעת ועכשיו, אבל לא במובן שנניח לדאוג לגוף, כי אז לא יהיה גוף, אבל צורת חשיבה ו... תראה, יהיה גוף אחר, מה זה גוף? גוף זה משהו שאתה מזדהה ואומר שהוא אני, נכון? כן. חייב שתמיד יהיה משהו כזה, נכון? לא חייב, אפשר להיות גם תודעה בלי גוף. אבל זה תודעה, אז התודעה תגיד אני, כן, אז התודעה זה הגוף. או שתיקח אובייקט חיצוני לך ותגיד הוא אני, נגיד הילדים שלך זה אתה, אכפת לך מהם? כן. באופן יחסי, נכון, אכפת לך מהם? כן. החברה שלך זה אתה? כן. אכפת לך מהם? כן. למה? כי אתה אומר, זה אני. אכפת לך מעצמך? כן. אכפת לך מישהו שהוא לא אתה? כמעט ולא. אכפת לך מהעסק שלך? כן. למה? כי אתה אומר, העסק שלי זה אני, הבית שלי זה אני, זה אני. באופן יחסי, אוקיי? באופן יחסי. זאת אומרת, כל דבר שאתה מזדהה איתו, הוא אתה. זאת אומרת שגם כרגע הגוף אמרת, זה אני, זה אני, זהו. כואב לא כואב לי, או טוב לא טוב לי. זאת אומרת, אבל אחרי שתמות, נניח, אם התודעה שלך קיימת, מחויב שיהיה משהו כזה. אין אפשרות להימלט מזה, תמיד יהיה חייב. שיהיה מה? שיהיה משהו שתגיד שהוא אתה. כי אם לא משהו שתגיד שהוא אתה, לא תדע שאתה קיים, אז אין כלום. אבל כשאני אגיד על התודעה, זה אני. אז בסדר, אז גם התודעה. אוקיי. איך אתה תגיד על התודעה? התודעה היא אתה. זה בדיוק הנקודה. אני לא חושב שחייב להיות גוף, או משהו שאני מזדהה איתו אחרי זה, לא חייב. לא, אני אומר, כל דבר שתזדהה איתו, הוא האני שלך, לצורך העניין. אז מה שיהיה לו, זה יהיה לו רצונות, יהיה לו פה, יהיה לו שם, אותו דבר. אבל לא חייב להיות משהו שאני מזדהה איתו, אולי לא. מה שאני מנסה להגיד לך זה משהו אחר. האני האמיתי שלך, הוא בכלל לא מי שאתה חושב שאתה. זה לא הנשמה שלך ולא הגוף. מי שאתה באמת, זה לא הנשמה וזה לא הגוף בכלל. אוקיי. מי שאתה באמת, זה מחוץ לגוף, מחוץ לנשמה, מחוץ להכל. אפילו שאתה אומר אני, זה נשמה, גם זה לא נכון. יש אני פנימי יותר. שממנו הנשמה עשויה. הנשמה עשויה ממשהו אחר. יש לך נשמה נגיד, נניח, יש לו נשמה נניח, שתי נשמות שלכם, באות מאותו מקום, אז מי אתה באמת? בכלל המקום שממנו באו נשמות. והוא קיים גם בלי תלות בנשמה, גם לא תהיה נשמה, הוא עדיין קיים. רק לא יודע מה זה נשמה אפילו. מה שזה לא יהיה. מה שזה לא יהיה. טוב. עכשיו בוא נלך על האופציה שאחרי שאתה מת אתה לא יודע שאתה... לא יודע שאתה קיים. לא יודע שאתה קיים. עכשיו, אז בוא נראה, אם אתה לא יודע שאתה קיים, אם אתה קיים או לא קיים? אני לא יודע. אבל בוא נעשה בהיגיון. האם אתה חושב על פי השכל שלך? שים לב, האם על פי השכל, יכול להיות שזה אפשרי, אבל על פי השכל, אם אתה חושב שמשהו שקיים יכול להפוך ללא קיים, או משהו שלא קיים יכול להפוך לקיים, אתה יכול להגיד כן. בוא ניקח שולחן, נשרוף אותו, לא יהיה שולחן, נכון? אבל מה האמת?
שהוא לא קיים בכלל, או שהוא לא קיים בצורה חיצונית מסוימת? הוא לא קיים בצורה חיצונית מסוימת. יפה, אבל הוא, אבל השולחן כשעצמו הוא קיים, כי עובדה אפשר להקיף אותו מחדש לפי אותו תוכניות. נכון? זאת אומרת, במילים אחרות, אין משהו שקיים שאפשר להפוך אותו ללא קיים באופן מוחלט. כל דבר שקיים, יש לו גוף ומהות. מה זאת אומרת? המהות של הדבר, אתה לא יכול להשמיד אותה. המהות זה כאילו פוטנציאל. נגיד שיש פוטנציאל שיהיה פיל. אתה יכול להרוג את הפיל, אתה לא יכול להרוג את האפשרות שיהיה פיל. נגיד שיש לך חרדה, אתה יכול להיפטר מהחרדה, אתה לא יכול להיפטר מהאפשרות שיהיה לך חרדה. למרות שאפשר גם להיפטר מהאפשרות. אבל בגדול, בהיגיון, אתה אומר, כל דבר יש לו מהות וצורה, את הצורה אתה יכול להשמיד, את המהות אתה לא יכול להשמיד. או במילים אחרות, אתה, בשכל שלך כרגע, לא יכול לדמיין שמהות של משהו מתה. נכון. יפה. ולכן, מחויב המציאות שאתה לא יכול למות. לא יכול להיות קיים. אתה לא יכול להיות קיים בכלל. אתה יכול להגיד, אני לא יודע שאני קיים. למה? כי יודע שאני קיים, יש לו הפך. מה ההפך של יודע שאני קיים? לא יודע שאני קיים. אז מאחר שיש לו הפך, אז הוא לא מחויב. כי אם יש... לא מחויב. אם לדבר יש הפך, אז הוא לא מחויב. אז אם יש אני יודע שאני קיים, אז יש אני לא יודע שאני קיים. אני לא יודע שאני קיים, אז אני לא מרגיש שאני קיים. יפה. אלא מה? שהקיים כשעצמו, תגיד גם לקיים יש הפך. מה ההפך של קיים? לא קיים, אז אולי גם הקיים יכול להיעלם. אבל מה, האמת שזה נכון? קיים יכול להפוך ללא קיים. אבל קיים ולא קיים, ביחד יש בין יש להם מהות אחת, שאין הבדל בין קיים ולא קיים. וזה לא יכול להיעלם. זאת אומרת שאם כשתגיד אני, אתה תתכוון לראשון בשרשרת המזון, לראשון שהוא האין הבדל בין קיים ולא קיים, זה לעולם לא יכול להיעלם. בין אם אתה תהיה קיים, בין אם אתה תהיה לא קיים, תדע שאתה קיים, לא תדע שאתה... אתה בכל מקרה, מי שאתה באמת, שזה במילים אחרות, האין הבדל בין קיים ולא קיים, הוא תמיד יישאר. אין לו הפך, אין הבדל בין קיים ולא קיים, אין לו הפך כי כבר אין שם הבדלים. כי אין לו הפכים, אוקיי? בגדול, בסדר? אז הדבר הזה לא יכול למות, הוא לא יכול להיוולד, הוא תמיד קיים. אני משתמש במילה קיים, אבל זה לא מדויק, כי הקיים יש לו הפך, ההפך של קיים זה לא קיים, אוקיי? אבל בגדול אני מדבר על לפני הקיים, לפני הקיים ולא קיים, לפני הקיים ולא קיים היה אין הבדל בין קיים ולא קיים, שזה משהו שהוא ללא הגדרה, בסדר? הללו הגדרה הזה לעולם לא יכול למות, לעולם לא יכול להשתנות, לעולם לא יכול... חוץ מזה הכל יכול לקרות. ובתוך הכל יכול לקרות האלה, יש לך שתי אופציות, או שאתה יודע שאתה קיים, או שאתה לא יודע שאתה קיים. אם אתה יודע שאתה קיים, חסרנו למערכת החוקים הזאת, אתה לא יודע שאתה קיים, זה לא כל... אז זה בעצם קיים, אבל בלי לדעת את זה, ואז זה לא כל כך רלוונטי. עכשיו, מה האמת? מה האמת? לא, אני אוסיף פה עוד זווית. לא בדיוק מה האמת, אבל נוסיף פה עוד זווית. נוסיף פה עוד זווית, שמבית מסוים, אם אתה תחשוב בהיגיון, גם אם אתה לא יודע שאתה קיים, האפשרות שאתה יודע שאתה קיים עדיין קיימת. נגיד שאתה לא יודע שאתה קיים, אבל האפשרות שאתה יודע שאתה קיים עדיין קיימת. ולכן מבית מסוים, אם אתה תחשוב על זה בהיגיון, רגע, אתה גם כן תראה שאתה לא באמת יכול למות. כאילו, כי מי שאתה, בוא נגיד לך, ביום יום אף פעם לא ראית משהו שנעלם לגמרי. נגיד תיקח כיסא, תשרוף אותו. אם היית יכול לקחת את כל האטומים של הכיסא, לשים לכל אחד מספר, היית רואה שאחרי ששרפת אותו יש אותו מספר אטומים. לאו דווקא אטומים, אלקטרונים, לא משנה, מה שזה לא יהיה. היית רואה אותו כמות נשאר, רק אלא מה, שאתה רואה את האטום הוא פה, הוא אף לשם. אתה רואה את האטום הוא אף לחלל, הוא אף לפה, הוא אף לשם. כל האטום התפזרו. זאת אומרת שעוד נשאר. או במילים אחרות, הוא לא באמת יכול למות. זאת אומרת, גם אתה, נגיד שהקיום שלך ייעלם, אז בעצם החומר או האנרגיה או הדבר הזה של התודעה שלך בעצם התפצלה לכולם לצורך העניין. אתה מבין מה אני אומר? אבל אז איזה משמעות יש לך? אז האני שלך התפצל, כאילו האני שלך עכשיו הפך להיות של כולם. כאילו כל אחד נגיד פתאום הבין עוד משהו. למה? כי יש כאילו יותר חומר בסיסי של הבנה שהתפזר לכולם, לבלד מישהו מבינים פחות. סתם, זרקתי את זה, כן? אבל מכל אמרנו שזה... כאילו, האני שלך, כאילו מה שקיים חייב להישאר קיים. כאילו גם זה זווית. עכשיו רגע, אני רוצה להגיד עוד דבר. עכשיו, לא רק שאתה לא יודע, עכשיו זה זווית הפוכה. כאילו, מה הייתה הזווית הזאת? הזווית הזאת אומרת, אף פעם לא יכול למות. אוקיי? אבל למה? כי מה שקיים נשאר קיים, ואתה מקסימום יכול, מקסימום החלקים שלך יכולים להתפזר לאיפשהו. אני אתן לך דוגמה, נגיד הגוף שלך, נגיד אתה תמות, יקפרו אותו באדמה, הוא יחזור להיות לאדמה, ומהאדמה הוא יחזור לצמוח ופה וזה וזה, ואז הוא יהיה משהו אחר, מישהו יאכל אותו, ואז יתגלגל עוד פעם, בסדר? אבל עכשיו ניתן את הזווית ההפוכה. לא רק שאתה לא יכול לדעת מה יהיה אחרי שתמות, אתה גם לא יכול לדעת מה יהיה בעוד רגע, כי בעיקרון יכול להיות שבעוד רגע בדיוק,
כל העולם כולו לא יהיה קיים. כאילו, מה הסיכוי שבעוד רגע כל העולם כולו לא יהיה קיים? מה הסיכוי? שווה. מה הסיכוי שהוא יהיה קיים? שווה לקיים. קטן? למה קטן? אפילו גדול. 50-50. מה, זה שעד עכשיו הוא היה... שנייה, אבל... זה שעד עכשיו הוא היה קיים, זה לא שהמשיך להיות קיים? מה זה אומר? זה לא אומר כלום. בפרט, שיש חבורה של מדענים שאומרת שהעולם לא כל הזמן היה קיים. נכון? יש כאלה. האם זה נכון? זו שאלה אחרת. זאת אומרת, אבל בפרספקטיבה שאתה כבר יודע שהוא לא כל הזמן היה קיים, אז מי החליט שהוא המשיך להיות קיים? אולי הוא פתאום... אולי כמו שהמפץ הגדול קרה בלי סיבה, גם החורבן הגדול יקרה בלי סיבה, אף אחד לא יודע לספר על זה. המפץ הגדול, כשהוא קרה, הוא קרה, נכון? אומרים... לפי המדע, לפי המדע. כשהוא קרה, הוא קרה. היה משהו לפני כן, מישהו התכונן, היה הכנות, לא קרה. אז אולי גם שהעולם יחרב, זהו. מה אני בעצם מנסה להסביר? אני מנסה להסביר, אתה משקיע בעסק וכו' וכו'. אבל איך אתה יודע, יכול להיות שהכל יחרב, וסתם מזבז את הזמן שלך. אתה מבין? אז אתה צריך לבדוק שאתה עושה משהו. אם אני יודע שעולם נחרב בעוד רגע, גם אם אני עושה את זה, זה עושה לי כיף. אתה מבין? כי אתה מתכן תוכניות. שלא תמכור את העסק. וכמו שבאמת נגיד מתכן תוכניות לעוד 1,000 שנה, אומרים לו, מה עוד 1,000 שנה? אתה מת עוד כמה שנים, מה אתה בונה לי? אני אומר, גם אם אתה מתכן תוכניות למחר, מה אתה יודע, אולי לא יהיה מחר. צודק. אבל אין לי משהו אחר לעשות כנראה. בסדר, בסדר, בסדר. זה הסיבה. לא, אבל באתי להגיד שמבית מסוים, לא רק שאתה לא יודע אם אחרי שתמות, אם אתה תמשיך לדעת שאתה קיים או לא, מצד האמת, אתה גם לא יכול להיות בטוח שבעוד דקה אתה תדע שאתה קיים. כי יכול להיות שאתה לא תדע שאתה קיים. רגע, אבל יש בזה עוד זווית, כאילו עוד היבט בעניין. כי אם אדם מפחד מהמוות, בנאדם נגיד מפחד מהמוות, אומר, אני לא רוצה למות, לא רוצה למות, נניח. אדם מפחד מהמוות, אומר, מההיבט הזה אתה אמור גם לפחד, אולי תמות בעוד רגע. אתה אומר, אבל מה הסיכוי שאני אמות בעוד רגע? למה? אני בתוך חדר סגור, כאילו, למה שאני אמות? אז מה האמת? האמת היא קודם כל יכול להיות שתמות, נניח, אוקיי? אבל אתה אומר, כן, אבל מה הסיכוי שאני אמות? למה שאני אמות? מה יקרה? אלא מה? לגוף שלך, על פי השכל, לגוף שלך, אין סיכוי שיקרה משהו עכשיו. למה שיקרה משהו לגוף? למה שיקרה? אתה בתוך חדר סגור, מה יקרה? אבל התודעה שלך, אולי אתה יודע מה גורם לך לדעת שאתה קיים? לא. אז בדיוק באותו מידה, אתה יכול גם בעוד שנייה לא לדעת שאתה קיים. כאילו, אין לך, כאילו, כמו שאתה לא יודע למה אתה, המחשבות שלך מופיעות מאיפשהו, נכון? יש לך מושג למה מופיעות? לא. זאת אומרת, אם אין לך מושג למה מופיעות, גם יכול להיות שהם פתאום הפסיקו. יכול להיות שהם פתאום הפסיקו. זאת אומרת שבעצם מילים אחרות, אתה בסכנת חיים בכל רגע, בסכנה קיומית. אם אתה תחשוב על זה בהיגיון, זאת אומרת, אם מישהו מכוון לך אקדח, אתה אומר, אולי הוא יהרוג אותי. אבל מצד האמת, הקיום שלך הוא לא תלוי בך בשום צורה. ואתה לא מבין אפילו מה גורם לו להיות כאן. אתה לא יכול להגיד כן, אבל אתה יודע, מה שגורם לאנשים להפסיק לחשוב זה משהו מסוים. על פניו נראה שהקיום שלך לא תלוי בך בשום צורה, ואין לך שום דרך לוודא שתמשיך להיות קיים. אז אתה יכול פתאום להפסיק לדעת שאתה קיים. וזה יותר חמור מאשר אם תמות. אתה אם תמות, אתה אולי תמשיך לדעת שאתה קיים, אולי תחזור, אולי פה, אולי שם. אבל אם תפסיק לדעת שאתה קיים, מה תעשה? כלום. עכשיו השאלה היא איך אתה מתמודד עם החשש הזה? ואם אני אפסיק לדעת שאני קיים? הכי טוב. מה? באמת מסוים זה הכי טוב. איך, מה יקרה אם תפסיק לדעת שאתה קיים? אז אתה צריך לדעת מי אתה באמת, מה פה, מה שם וזה וזה. ואם אתה תבדוק את כל המערכת, אתה תגלה שמי שאתה באמת אף פעם לא נולד, אף פעם לא מת, וכו' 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 וכו'. אני הפנימי שדיברת עליו מפנים. שהוא לפני ההבדל בין יש לאין. כל דבר שהוא אחרי ההבדל בין יש לאין הוא לא מחויב, הוא אפשרי והוא יכול להיעלם בן רגע. כל דבר שהוא אחרי. כל דבר שהוא אחרי ההבדל בין יש לאין, שיש הבדל בין יש לאין, זה עצמו כבר לא מחויב. יכול להיות שבעוד שנייה לא הבדל בין יש לאין ולא כלום. זאת אומרת, לא רק שאתה לא יכול להיות בטוח שיש חיים אחרי המוות, אתה גם לא יכול להיות בטוח שיש חיים בעוד רגע. כאילו, תבין, מבטיחים, מתחברים לך, תעשה, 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 ואז בגן עדן יהיה, ואז בגיהנום נגיד יהיה, אוקיי? נניח. אבל מישהו יכול להתחייב לך? אולי בעוד רגע הכל יושמד. תבין, אתה מתכנן תוכניות ל... כן, יפה. עכשיו, אצל הדתיים, הם לא רק בונים על גן עדן, יש להם עוד תרחישים, יש אחרי גן עדן, יש עולם הנשמות, עולם הבא, עולם הגלגולים, עולם המשיח, עולם הזה, הם כבר מתכננים לך תכנונים. מה יקרה אחרי שהעולם יחרב אם כבר מתכננים? יש גם את הפרספקטיבה הזאת, אחרי שהעולם יחרב, אז יהיה עולם משהו מסוים, ואז יש להם כבר תוכניות למה יש שם.
אתה מבין? הם אנשים מסודרים. כי ילדים גם. טוב. כן, מה אתה רוצה? הפחד מהמוות הגופני הוא מבוסס על כך ש... הוא מבוסס על כך שיש לך אמונה חזקה שאומרת שזה אתה. תקשיב לי, כבר נותן לך את התשובה. יש לך אמונה חזקה שאומרת שאתה זה הגוף, ויש לך אמונה חזקה שאומרת שהגוף צריך להיות קיים, ולכן אתה לא רוצה שהוא לא יהיה לא קיים. זה הכל. האם זה מחויב? לא. דימן זה שאני לא רוצה לסבול עד שאני מת. אמרתי לי איזו מחלה קשה... ואחרי שתמות, מה יקרה? לא יודע. אין לי בעיה איזה שאני אמות, מה זה... לא, אבל גם אחרי שתמות זה אותו דבר, אחות לך רצון מאוד קשה ולהתקע איתו, מה תעשה אז? מה יש לי לעשות? נו, בסדר, עכשיו אתה מה לעשות, הלאה.